ליאו בכמה מכות תאילנדיות. אתם מוכנים חברים? ככה זה מתחיל. לוקחים קלקר אחד. אתם מחפשים מקום לשים אותו בינתיים, אין לנו איפה לשים אותו על היד. נתפוס אותו ככה, ילדים תראו איך אני תופס. עם האגודל ועם המקמיצה, מה שזה לא יהיה, אוקיי. תופסים אותו. מכניעים את היד בצורה שטוחה. ככה. על הצד. ומנסים להביא את זה כמה שיותר באמצע. זה שיטות שעובדות לי כבר כמה שנים, ועם קלקר זה יהיה כל כך פשוט שזה יעבוד בשנייה. אז תסתכלו. מה זה? למה זה לא נשמע? נעשה עוד פעם. מה זה? טוב חברים, אם זה לא עבד, בואו ננסה את זה עם הראש. נחפש את החלק שיהיה הכי נוח לסגור איתו. אתם מוכנים? זה נשבר. למה נשבר? זה נשבר. עושים את זה לא. זה נשבר. זהו, נגמר מדריך. זהו, נגמר. נגמר?